לכבוד כבוד הרב, איזה פרשה קודם? חי שרב. כן, בכבוד הרב. הוא היה יום מלעין. מראשי, היום יצאתי, היום באתי. כאן שקפסה לו הדרך. אמר בי אבא, יבא שיחת השלעה בדי אבות, נתורת השלעה אני. שערי פרשה של אליעזר כפולה בתורה. להרבי גופי תורה לא ניתנו אלא ברמיזה. וזאת, זאת חרפה, פעמיים סיפר לעזר את השלפות שלו, גם כשהגיע למתלבן וגם לפני מתלבן, על סבירה של אבא. אבו היום לעין, אולי בימית 10 ימים היה שם בדרך, ואבו, מאיפה אנחנו יודעים שקפסנו בדרך? כן. אלא, כיוון שיפה שיחת השלעה בלי אבות. בתורת השבנים, אם היה 10 ימים בדרך, אז היה אומר ביום הראשון הייתי פה, ביום השני הייתי פה, ביום השלישי הייתי פה, וכל זה. הוא מספר את כל הקולות, כמו שסיפר, הוא מספר את הקולות שלו לחזר עליהם, לא כי מספר איפה היה, אלא מכיוון שאמרת את מה שהיום יצאתי והיום באתי, אחרי שקפצה עליו בדרך. אה, יפה.